הבוגרים שלנו, תודה רבה לאורנה בן דוד, תודה רבה לילדים המקסימים של כיתות א', וכיתות א', הגנים, שנה הבאה אתם תעשו לנו טקס כזה ותזמינו את הגנים. אז תודה רבה למחנכות, לאביבה, לסייעות, לכל מי שטרח ותרם לטקס הזה, להונית, להורית, למקהלה, לריקי, לילדים שיושבים פה, תודה רבה. ואנחנו נשב ונתפנה כמה שיותר מהר, הילדים שישבו קודם בשמש. אז ניתן למקהלה, תודה רבה ילדי המקהלה, וחג שמח שיהיה לכולנו, ולכם ההורים תודה רבה שבאתם. אז ניתן למקהלה, כיתות א' שישבים פה עם הלהקה, בבקשה ללכת לכיתות ולשתות, קודם אלי שהיו בשמש, לאט לאט, השאר יושבים, השאר יושבים.